זה מתחיל כבר בבוקר וממשיך ככה לאורך כל היום. כל כך הרבה לחצים. צריך להסיע לבית הספר, לחוגים, לחברים, לעזור בעבודות ומבחנים, לעשות ישיבות צוות, לעמוד ביעדים, להשתפר, לעבוד בבית, לעבוד במשרד, להשיג, להגיע, להתקדם, לדחוף קדימה ועוד לדחוף, ועוד לדחוף ועוד קצת. אפילו נתנו לזה שם מפוצץ. המרוץ של החיים. אבל מה איתנו? לא הגיע הזמן לדאוג לעצמנו? אין ספור מחקרים בעולם מראים שוב ושוב ששילוב ספורט ותזונה נכונה פשוט הופכים אותנו לרגועים יותר, שמחים יותר ומאושרים יותר, וכמובן בריאים יותר. אנחנו אומרים, יום אחד נעשה את זה. אבל בינינו, למי יש זמן לזה? אז זהו, שאנחנו ב-ICL החלטנו לייצר זמן לזה. למה? כי זה פשוט חשוב מדי. הכירו את תוכנית אורח חיים בריא. מעכשיו אנחנו הולכים לעשות את זה ביחד. הכנו עבורכם מעטפת שלמה ומגוון עשיר של תוכניות כדי ליצור שינוי אמיתי. יש לנו ים של הרצאות והדרכות בנושאים מגוונים, רפואת נשים, מחקרים אחרונים בתחום התזונה, התגברות על משברים ושינויים, וגם מחכות לכם ולכן המון פעילויות ספורט, אימונים פיזיים ורגשיים, שינויים בהרגלי החיים, בדיקות בריאות תקופתיות, הפגת מתחים ומה לא. למידע, הרשמה ולפרטים נוספים, עקבו אחרי הפרסומים שנשלח לכם במייל, או היכנסו לקמפוס והתעדכנו בכל הפעילויות. שנת הקיימות ב-ICL. ממשיכים לדאוג לעצמנו.